Ti la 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 la. Ti la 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 la. Ti la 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 la. Ti la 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 la. שלום ילדים וילדות חמודים. היום אנחנו הולכים להקריא סיפורים של סופרת שקראו לה אסטריד לינדגרן. היא הייתה חיה בשוודיה לפני בערך 50-60 שנה, והיא כתבה ספרים יפהפיים שהספר שהכי מכירים קוראים לו בילבי או גילגי, ואותו אולי גם נקרא בהמשך, אבל עכשיו אנחנו נקרא ספר וכמה סיפורים יפהפיים וחמודים ומצחיקים ומדליקים על ילד מלא תעלולים שקוראים לו אמיל. לספר הזה קוראים, אני מראה לכם, ככה, התעלולים של אמיל. ואני מתחילה עם הסיפור הראשון. לסיפור הראשון קוראים התעלולים של אמיל. אמיל מלונברגה, הילד ההוא שחי בחוות קטהולט, בכפר לונברגה במחוז סמולנד בשוודיה. שמעתם עליו פעם? לא. הבנתי. אבל בלונברגה לא היה בן אדם אחד, אני יכולה להבטיח לכם, שלא שמע על הילד הקטן והשובב מחוות קטהולט, האמיל הזה, שימות השנה לא הספיקו לכל התעלולים שלו, ושהבהיל כל כך את כל אנשי לונברגה, עד שהם רצו לשלוח אותו לאמריקה. כן, כן. אנשי לונברגה אספו כסף בצרור, וניגשו עם הכסף לאמא של אמיל, ואמרו, זה אולי יספיק כדי שתוכלו לשלוח את אמיל לאמריקה. הם סברו שהחיים בלונברגה יהיו שקטים הרבה יותר בלי אמיל, ובזה הם כמובן צדקו. אבל אמא של אמיל נמלאה זעם, והשליחה את מטבעות הכסף, והם התעופפו לכל עבר בכפר. אמיל הוא ילד קטן וחביב, היא אמרה, ואנחנו אוהבים אותו בדיוק כמו שהוא. ולינה, שעבדה בתור משרתת, עוזרת, בחווה שלהם שקראו לה קטהולט, אמרה, צריך לחשוב גם על אנשים באמריקה, הם לא עשו לנו שום דבר רע, למה שננחית אליהם את אמיל? אמא של אמיל נעצה בלינה מבט ארוך ונוקב, ולינה הבינה שהיא אמרה משהו טיפשי. היא התחילה לגמגם ורצתה לתקן את עצמה. אבל גברת, היא אמרה, הרי כתוב בעיתון של ווימרבי על רעידת האדמה הנוראה שם באמריקה. ווימרבי זה היה העיר הבירה שלהם. זאת אומרת, זה יותר מדי אם עכשיו בנוסף לכל גם אמיל. תשתקי לינה, אמרה אמא של אמיל, לכי לרפת לחלוב, רק בפרות את מבינה. ולינה לקחה את דלי החלב ומיהרה לרפת, התיישבה לחלוב, והחלב ניתז לכל עבר. היא עבדה הכי טוב כשהיא הייתה קצת כעוסה, ולכן היא חלבה הפעם בקצב נמרץ מכרגיל, ובתוך כך היא מלמלה לעצמה חרישית. למרות הכל צריך קצת צדק בעולם, לא כל הצרות צריכות ליפול על האנשים באמריקה. אבל הייתי מתחלפת איתם בשמחה, אז אני חושבת שאכתוב להם, הנה, קחו לכם את אמיל ותשלחו אלינו את רעידת האדמה. חוצפה יש לה ללינה הזאת. ממש הבן אדם הנכון שיכתוב לאמריקה, היא הרי לא יודעת לכתוב אפילו לאנשי שמאלנד? לא, אם כבר לכתוב לאמריקה, אמא של אמיל היא שהייתה צריכה לכתוב זאת. היא היטיבה לכתוב. היא רשמה את כל התעלולים של אמיל במחברת כחולה ששמרה בתוך מגירה בשידה שלה. בשביל מה זה טוב בכלל, אמר אבא של אמיל, עם כל התעלולים שהוא עושה הילד הזה, את תבזבזי את העיפרון שלנו עד שהוא ייגמר. חשבת על זה? אבל לאמא של אמיל לא היה אכפת. היא רשמה בנאמנות את כל התעלולים של אמיל, רק כדי שאמיל ידע יום אחד כשיגדל מה הוא עשה כשהוא היה קטן. כן, כי אז הוא יבין למה צמחו לאמא שלו שערות לבנות על הראש,
ואולי הוא יאהב אותה למרות זאת, עם כל השיער הלבן שצמח לה בגללו. אבל שלא תחשבו עכשיו שאמיל היה ילד רע, בכלל לא. אמא שלו צדקה לגמרי כשהיא אמרה שהוא היה ילד קטן וחביב. והוא גם נראה כמו מלאך, עם שערו הבהיר, הפרוע, ועיניו הכחולות והתמימות. אמיל אכן היה ילד טוב, ואמא שלו נהגה בהגינות, וגם את זה היא כתבה במחברת הכחולה. אתמול אמיל היה ילד טוב, היא רשמה במחברת שלה ב-27 ביולי. הוא לא עשה תעלולים כל היום, והתברר שזה בגלל שהיה לו חום גבוה, ונדמה לי שלא היה לו כוח. אבל כבר ב-28 ביולי ירד לאמיל החום, ומעללי הגבורה שלו מילאו עמודים רבים במחברת. הוא היה חזק כמו שור קטן הילד הזה, וכשהיה בריא היה לו כוח לכמה תעלולים שרק תרצו. בחיים שלי לא ראיתי ילד כזה, אמרה לינה. ואולי כבר הבנתם שלינה לא ממש חיבבה את אמיל. היא אהבה את אידה, אחותו הקטנה של אמיל, שהייתה ילדה קטנה טובה וצייתנית. אבל אלפרד, עובד המשק בחוות קאטהולט, אהב את אמיל, ואמיל אהב את אלפרד. הם קייפו ביחד כשאלפרד התפנה מהעבודה, ואלפרד לימד את אמיל כל מיני דברים חיוניים ושימושיים. איך רותמים סוס, ואיך תופסים דגים באגם, ואיך לא עושים טבק ללעיסה. כן, הדבר האחרון כמובן לא היה חיוני במיוחד, והאמת שאמיל ניסה את זה רק פעם אחת, אבל הוא ניסה, כי הוא רצה לדעת את כל מה שאלפרד יודע, ולעשות הכל כמו שאלפרד עושה. אלפרד גילף לאמיל רובה עץ, נחמד מצידו, נכון? רובה העץ הזה היה האוצר היקר ביותר לליבו של אמיל. אחרי הרובה, האוצר השני היקר לליבו היה כובע מצחייה קטן שאבא שלו קנה לו פעם כשנסע העירה ולא ממש ידע מה הוא עושה. אני אוהב את הרובי ואת הכובע שלי, נהג אמיל להגיד בסמולנדית צחה. סמולנדית זה הסוג של השפה השוודית שהם היו מדברים. והוא לא שכב לישון אף לא ערב אחד בלי שהכובע והרובי יהיו איתו במיטה. אתם זוכרים מי עוד גר בקאטהולט? אבא של אמיל ששמו אנטון, אמא של אמיל ששמה אלמה, אחות של אמיל הקטנה ששמה אידה, עובד המשק ששמו אלפרד, המשרתת ששמה לינה, וגם אמיל ששמו אמיל. וכמובן גם קרוסה מאיה. בואו לא נשכח אותה. היא הייתה זקנה קטנה ורזה שגרה במעלה היער בבקתה קטנה עם חלקת אדמה. אבל היא באה לקאטהולט לעתים קרובות כדי לעזור בכביסה ובהכנת נקניקיות ודברים כאלה, וכדי להפחיד את אמיל ואידה בסיפורים, כל מיני סיפורים על שדים ורוחות וכל מיני דברים נעימים שקרוסה מאיה התמחתה בהם. אבל אתם רוצים אולי לשמוע קצת על התעלולים של אמיל, שהרי הוא עשה תעלולים בכל יום, חוץ מבימים שהיה לו חום. אז אנחנו יכולים בשקט לבחור איזה יום שלא יהיה, ולבדוק מה הוא עשה באותו יום. כן? למה שלא ניקח בעצם את אותו יום, ה-28 ביולי. ועל זה נספר בסיפור הבא.